איך? עומר אבלילי בר מוול, עומר מרוק ועומר שמואל. סורו במאנס, מאיה, היה צרה, זאת אומרת, היא צרתה, צרת ממאנת. הייתה אישה אחת שהייתה קטנה, הוא נשא, אחיו נשא שני נשים. אחת מהם הייתה קטנה, והיא מיינה, היא מיינה. מיינה זה אומר ככה, קידושין דרבונו, ילדה יתומה שאביה, שהאחים שלה הסיעו אותה, שהדין הוא שעד הבר מצווה, עד הבת מצווה, היא יכולה למען. זאת אומרת, ביום הבת מצווה היא יכולה להגיד, אני לא רוצה. היא מרימה שתי כתפיים ואומרת, לא רוצה. אותו רגע זה כמו גט. זה עוד יותר מגט, מפני שגט, כוונתו שהיה נישואים והתבטלו הנישואים. ממען את פירושו, היא עוקרת את הקידושין למפרע. עומר אבלילי בר מוול, עומר שמואל בר שמואל. צורס ממאנס אסורו. היא גם כן אסורה, שומרת למען. אילי מלמי אסורה? אילי מלאחים, אשתהי גוף ושריה. אפילו מה? היא הקטנה עצמה מותרת לשאר אחים לשמואל. למה היא מותרת לשאר אחים? בגלל שלא איש אסר בכלל, היא סתם אישה זרה. אתה שומע רב יעקב, יש פה הוצאה חדשה, יש פה בחורה שהיא הייתה, אמנם היא הייתה נשואה לאחיה. לאחיו, אבל זה שום דבר, כי מיינה והיא עקרה את הקידוש של המפרע. דומר שמול מיינה בזה מותרת בזה, מיינה בזה, אם היא מיינה למעלה למייבם הראשון, אם היא מיינה לראשון, צורוסו מותרת, אומרת הגמרא, צורוסו מבואי, אז צרתה ודאי מותרת, אלו אומרת הגמרא, ואחריך ששמול מדבר לדידי, לאותו יבם שהיתומה הקטנה, מיינה בו. אז פה השאלה היא מה, האם היא מותרת בו או לא. מדוע? כיוון שאם היא מיינה בו, אז היא בעצם עקרה למפריע את האיבו. ומה יש לו ממאנס? גם הצרה גם תהיה מותרת. אם היא מיינה בו. נכון, זה שענו בטר, נכון? אומרת הגמרא, ומה יש לו ממאנס? ישר אל האחים, למה אם דלא יעבדו בו, מה יעשה? היא לא היה מיון כלפי האחים, היא עשתה מיון רק כלפי האח האחד. צור עונם היא לא יעבדו בו, מה יעשה? גם היא, מה, למה היא מותרת? צריכה להיבעל כלפי האח? איך, איך? צריכה להיבעל עכשיו? אם האח עשה במה... איבום. אפילו לא עשה איבום, אפילו לא עשה איבום. עצם זה יש, אנחנו קוראים כל הזמן מתחילת המסכת, יש דבר שנקרא זיקת איבום. מה זה נקרא זיקת איבום? ברגע שהאח מת, היא באופן זקוקה. זקוקה אמרנו זה כמו משהו וירטואלי. חצי זיקה. ברגע שהיא עושה מיון, היא חותכת את הזיקה הזאת. שואל את הגמרא, מה יש לו ממאנת לשאר אלה אחים? זה לא יעבדו בו מייסה. היא לא עשתה מייסה של מיון כלפי אחים. צור עונם היא לא יעבדו בו מייסה. הרי אותו דבר, גם היא, שום דבר כלפי אחים. הצרה גם כן צריכה להיות מותרת. לא. הצרה צריכה... הצרה גם כן תהיה מותרת, אפילו לא תואך. צור עונם היא תהיה מותרת, אפילו לא תואך. מה זה מיינה בעבר? מה? מה זה מיינה ביבם? היא אמרה ליבם, אני לא רוצה אותך. היא לא עושה ביבם. מה? זה התחתה שהוא עשה איבום או לא עשה איבום? מה? בלי שעשה איבום? גם אם עשה וגם אם לא עשה. לא, לא, הוא לא עשה זה כלום. גם אם עשה וגם אם לא עשה, תמיד קטנה, תמיד נישואי קטנה, זה דרבונון. זה דרבונון, ואם היא מיינה, היא עוקרת למפריע. היא לא מיינה אבל. אני מראה מדברת, מה יש? היא לא, הוא לא עשה איבום, זה כלום. גם אם עשה וגם אם לא עשה, היא חותכת הזיקה. איך הוא עושה מיון? זאת אומרת שהיא תגדל, היא תמיין בזיקה עכשיו כאן. כן, כן. אומרת הגמרא, גזירה, צור עונם ממאנת, גזירה משום צורס ביתו הממאנת, לא יבואו להתיר גם צרה במקרה שהממאנת היא ביתו שמה. מאוד מעניין, מאוד מעניין הגזירה הזאת. מה? ביתו של היבם, אם היא ביתו של היבם ממאנת, יבואו גם שם להתיר. מה פתאום להתיר שם? שואלת לו גמורה, וצורס ביתה ממאנס מי אסירה? הרי ואותנה, למי? לאחים. שואלת הגמרה, וצורס ביתה ממאנס מי אסירה ואותנה, וכולו, כל ה-15 אימי סוג, שמי אנו צוריסיהם מוטוריס, דמי אנו במען? אילי, כתוב בפירוש, אוי שמי אנו, דמי אנו במען? אילי מדמי אנה בבעל, היינו גרושו. אם מיינה בבעל זה גרושו, אלא לאב ביובו, וכתוב שמותרת. אומרת הגמור אלוהי, לאוי לאום בבעל, ותרי גם לגירושין, יש שני סוגי גירושין, יש גירושין שמה, לדעת משה בישראל, שהבעל נותן לאשתו גט, אישה גדולה שהקידושין היה דאורייסא והוא נותן לה גט, ויש לנו סוג אחר, מיון,
מיון זה הרבה יותר, זה גט יותר חזק. זה אומנם נעשה בשנייה, מיון זה שנייה אחת, אבל זה בלי עדים ובלי שום דבר. מיון היא אומרת שהיא לא רוצה, ובזה נגמר העניין. הרב, למה אתה צריך להגיע למקרה הזה? בגלל שבלי זה שלא נפתם וזהו. למה? מה שאחר? ומה? ואיש אף אחד עושה? אחרי שאתה חיתן אותו למישהו, זה גם בעל כורחו. אבל אחרי שהתחתן, כל הוא התחתלה איתו. היא לא התחתלה איתו. אם מיידה בבעל... ומה אם מיידה? לא. מזיקה. מזיקה. אבל אם מיידה בבעל אין ניגום, מה הבעיה? אם מיידה בבעל אין ניגום. לא בבעל, בבעל תגרושו. לא בבעל, נו. לא שגור בבעל תגרושו. ומה איש לא אומרת הגמרא? אני חושב, הרב אלון, אנחנו ניתן ליין קצת לשקוע ונראה את כל הגמרא, ואחר כך ננסה להבין מה כתוב פה. אומרת הגמרא, ומה איש לא כמיינו בבעל? שואלת הגמרא, ומה איש לא כמיינו בבעל? למה אם מיינה בבעל דקרינינו לנישואין? כמיינו ביום אמנמי נישואין כמוי כואקרה. פה הגמרא באה עם חידוש עצום, שאם היא ממהלת ביבם, אז היא עוקרת הזיקה, והזיקה עוקרת גם את מה? גם את הניסויים הקודמים. כי ברגע שהיא אומרת לא לזיקה, כלומר היא אומרת לא לניסויים, הכל כן, הרברות. אחד הגיע לרב ואומר, סך הכל משכתי בחוץ, הוא רוצה ממני 10,000 שקל. מה פתאום? חוט אחד שמשכתי 10,000 שקל? אומר לו הרב, תשמע את הצד השני. הצד השני אומר, כן, החוט בסוף החוט היה קשור כלי מקריסטל, והכלי הקריסטל נפל על עוד כלי ושבר וכו', משהו, זה הוא לא סיפר. שואלת הגמרא, החוט הזה של המיון על האיבום, כשהיא ממיינת לאיבום, היא מושכת גם את עצם הנישואין, היא עוקרת את הנישואין למפריע. אומרת משום, זה טוני רובר חזקין, מי ענו בבעל, אם מי ענה בבעל, כשעוד היה חי, מותרס לאובים. היא מותרת אפילו עם האבא של מה של בעלה, ביובו מסור לאובים. על ממשס נפילן נירס כקלוסוי, או חנה ממשס נפילן, נירס כצורס ביטוי, ולכן, או, הגיע הגמרא לתירוץ, שמה? כמו שאנחנו רואים שממיינת ביבם, אם אסור להביאה, למה היא אסור להביאה? או אפילו לא ביבם, היא מיינה בבעלה, אז היא אסורה להביא. למה היא אסורה להביא? הרי היא יקרה את הקידושין, הרב זאבל איתנו, הרי היא יקרה את הקידושין מלהפריע. ואם היא יקרה את הקידושין מלהפריע, צריכה להיות מותרת באבא של בעלה. מה התשובה? התשובה היא שמה? שבכל זאת זה נראה לא טוב. זה נראה לא טוב. אתמול היא הייתה נשואה עם הבן שלו, ועכשיו רחמנא ליצלן היא מתחתנת עם האבא. זה ממש רבת קלתו. זה נראה גרוע מאוד. ולכן אותו דבר פה, על אף שבאמת הרב אלון צודק בכל החשבון, שהיא צריכה להיות מותרת גם לו וגם לאחים, הוא כבר מת. הוא כבר לא רלוונטי. הבעל הראשון מת. גם ליבם היא צריכה להיות מותרת. למה? כי מיינה... מיינה עוקרת את הקידושין למפרע. מדוע היא עוקרת את הקידושין למפרע? בגלל שאין קידושין. מה יש למנדלמן שקלים יש לו את התינוק? מה? אפילו אם יוצא סימן... לא, הפוך, אמרנו שאין דבר כזה. אם יוצא את הקידושין הזה, אז זה לא איילונית, לא יכול להיות. לא, איך יכול להיות? אמרנו שהיום יש כל כזה דבר, שאיילונית עוברת ניתוח ופתאום היא יולדת. אז זו שאלה באמת גדולה, היום אם איילונית פתאום כזאת, אם פתאום, אם היא יכולה למען או לא. היום יש פטנטים לכל דבר. גם אישה שאין לה בית בלד יכולים לעשות השתלה. אז הרב קאץ שואל, מה הדין של אישה כזאת? היא הייתה כזאת, היא סופקה איילונית. טוב, אבל לכאורה לא, ברגע שהיא מיינה כשהיא הייתה איילונית, היא איילונית. אז מה התירוץ הגמרא בקיצור? התירוץ של הגמרא היא שבאמת אתה צודק, איילונית הייתה יכולה למען ולהיות מותרת בו ובאחים ובכולם, רק זה נראה לא טוב, ומשום גזיר זאת אסרו אותה לאחרים. זהו. מה? אני חושב שאם היא מיינה... סתם מוכנה ראשון, זה פילה נירס כתורס ביטוי ביום או מסור על היום? נכון, ביום אתם זה ביום, מי מוכן? לא, אותו דבר אם יעלה בו אז מותר ודאי שעשו זה אדמור אמרת שמותר מה? אתו לרומם כן מי אנו בבעל מותרס ליום ביום או מסור על היום? ביום הם החמירו יותר ברגע שבעלה מת, אז כבר יש כי זה נראה יותר גרוע טוב אומרת הגמרא עומר אבסי זאת אומרת ככה כי אנחנו עוזבים את המיקוד בבעל הראשון ואנחנו עושים כבר בייבום
זאת אומרת, אם היא חייבת ייבום, אז כבר אנחנו בהנחה פשוטה שהניסויים הקודמים, כך אומר הרב חייקין, שכיוון שאנחנו רואים את השומע, אם היא אסורה בייבום, אם אנחנו דנים על הייבום, כאילו שהקומה הראשונה כבר ברורה, שהייתה נשואה, ממילא להביא ומותרת, השר שלה, כן. אומר רב אסי, אומר רב אסי, צרת העילונית אסורה. אומרת הגמרא, אומר רב אסי, צרת העילונית אסורה. למה צרת העילונית אסורה? כי הרי העילונית עצמה פטורה לגמרי, וצרתה גם כן פטורה. שנאמר בואי הבכור שותה לפרט לעילונית שאין לילדס, שמה שהיא פטורה לגמרי, מוסיף רב שישס, שלוש שעות המצויים לשאול שלוש נוכריות. ומת אחד מהם, נוכריות הכוונה אמרנו שהם לא אחיות. ומת אחד מהם, והסבא מאמר, והסבא השני מאמר ומת, גם הוא מת. טרגדיה אחרי טרגדיה. זה לא ייבום ולא חלוצות. הרי אילו חולצות ולא מתייבות, שנאמר, כן, מה היה פה? היה שלושה אחים, אחד מהם, הסבא השני מאמר ומת. מה זה מאמר? מאמר זה קידושין דרבנן. שלא נטעה. בכל פעם שיש מאמר, הכוונה היא קידושין ביבמה, שבעצם אין צורך בקידושין. אבל חכמים עשו את הגנה שכן יהיה קידושין, שלא יהיה כמו... כבעל לאישה בשוק, זה נראה גרוע, בלי שום הקדמה, בלי הקדמה, בלי אירוסין, אז היה תקנה שקודם יהיה מיימר. מה זה מיימר? זה קידושין ביבמה, זה על ריק, בעצם זה מיותר לגמרי, כי יבמה היא מאורסת לו בלי הטקס האירוסין, בלי האירוסין. מדוע? כי יש את הזיקה. הרי אלו חולצות ולא מתייבות, כשנאמר עומד אחד מהם, יבמה יבוא אליה. מי שיש לו זיקת יבם אחד, ולא זיקת שני יבמים. למה? אז ללוי אסור לייבם כשזה שתיים. וכתון היה לא אמר ביוסף, זוי צורס אישס אב, זוי אישס אח מאב, שאיסור נפילה, האיסור נפילה, גרם לה להיחשב לערבה, שלא ימוציא לבחות רגועות, כדוי זויס. זוי למיעוט למי, לב למיעוט לצורס אישס, זה שיירת, דווקא היא, מה זה בא למעט? הבינה הגמרא, שזה בא למעט צרת איילונית שהיא כן מותרת. אומרת הגמור, מה פתאום? איך הגעת לאיילוניס? לא, למיעוט את צורס איילוניס זה אסיר. לא, לא למיעוט את צורס איילוניס שמותרת, אלא הפוך, צורס איילוניס של אסורה. ומה היא זוי? זוי דאיסו נפילה גורם לו, גורם לו. צורסו באי חליצי. זאת, איסור הנפילה גרם לה שהצרה צריכה חליצה. אבל איילוניס אפילו חליצה לא באי. מה הייתה אימה? דאורייס, מה הייתה אימה? הו, איילונית אסורה על היבם באיסור דאורייסה. אז לכן היא תורה לגמרי. או מי שיש לו זיקת שני יבמים הוא דרבונות. מי שיש לו זיקת שני יבמים אסורה מדרבונות. אז היא לא פותרת לגמרי צרתה, אלא כן צריכה איבום. בגלל שעשו לה מאמר, זה הכוונה? במה? כן, כן, כי מדרבון היה מיימר. אומרת הגמרות, נא, וכולו ממייסו, נא, למדנו במשנה, וכולו ממייסו, שמיינו? אוי שנסגר שלהם בצורסיהם מוטוריס. אז מה אנחנו רואים? שמה כולם שנמצאו רואים שמה שהיא מותרת להתייבם, מי העילונית מותרת להתייבם? מה הצרה? צורסיהם הצרה מותרת, נכון, נכון, נכון. אומרת הצרה מותרת, אומרת כמו לא יקשה כאן שהיא הכיר בו, ומה הוא הכיר בה שהעילונית ברגע שהוא התחתן איתה, אז לא מתחיל שום דבר. כאן שלא הכיר בו, אז אומרת המשנה שהיא מותרת, צרתה מותרת, כי מה? שהתברר שהיא לא הייתה בכלל איילונית. לא חבר, כאן שהכיר בו, הוא הכיר כשהוא התחתן איתה, אז זה לא היה טעות. אם היא הייתה איילונית בשעת הקידושים, הוא הסכים לזה. כן, רבו שאתה מכיר את זה, הוא אמר לאבא שלו מתחת לחופה, נראה לי שהיא לא רואה. אז הוא אמר לו, אתה יכול להגיד בקול, היא גם לא שומעת. זה אפשר להגיד יותר, הוא פורך את זה. לא, אבל אחרי שבאמת שאלו אותו, אם הכרת אותם? מלך או יום שם. לא, אנחנו יודעים. מה היה בעכשיו? יש לו בידע. לא, כאן מדובר שהכיר בה זה היוון. לא היוון. בפעם השנייה, שהיא לא הכיר בה זה הראשון. מי כנאה ולקטוני? שנים צורם, ולקטוני שאו יושמה מנו. או מה רובק. לא גדי לי כגיבור, או מה רובק. אם חסה. ההלכה. שרת איילונית מותרת. רבותיי, הלכסה, בטח אתם במתח, מה עם ההלכה? הלכסה. אומרת הגמור, הלכסה, שרת איילונית מותרת, ואפילו הכיר בה, ואפילו צורת איילונית, ואלו אלקטוני שנמצאו, שאויו, שהכיר בה מהרגע הראשון. אז שהכיר בה מהרגע הראשון, הוא הסכים לכך. אומרת הגמור, כי אוסו רובי. כי עשו רובין אומר רבי יוחנן
הרב אלון, תאר לעצמך שאתה הרב של שיקוני, אתה הרב של שיקוני, ובא בחור אחד עם ה... הציעו לו שידוך ולא גילו לו את החסרונות של המדוברת, ואחרי שלוש פגישות גילו לו שיש לה חסרונות מאוד גדולים. הוא שואל לך אם כדאי לוותר ולהתחתן איתה, או מה פתאום? הוא נורמלי, הוא בסדר גמור, מה פתאום שיקח בחורה עם בעיות? שלח אותו לרב יודקובסקי. מה הרב יודקובסקי יגיד? לא? לא יודע, הוא יגיד לנו בשיעור. הרב יודקובסקי ינסה להבין מה באמת, איפה הוא אוחז הבחור הזה. יש ברחוב דורה נביאה אישה צדיקה, מיילדת הכי מוצלחת בבני ברק, אני חושב. קוראים לה מיילדת גוטליב. היא התחתנה עם נכה. לכתחילה ידע שהוא נכה, לא היה חסר לה שום דבר. והיא רצתה להתמסר לנכה. זה בסדר. אבל אם היא ככה רק עכשיו רוצה, ככה ואתה לא... בקיצר, צריכים לבחון את המסביב, את המשפחה ואותה אם הם שלמים עם זה. אם הם שלמים, ודאי טוב מאוד. אם הם לא שלמים, עוד שבועיים יעופו שם צלחות, כדאי למנוע את זה מראש. זה ההבדל. אמר רב בולים שרייבר שבחור אחד הגיע, אולי הזכרנו איזה בחור אחד הגיע אליו, ואמר לו שהוא נפגש עם איזה בחורה שלוש פעמים, והכל טוב, היא מוצלחת, היא כל המעלות. ואפילו היא אומרת שהיא מוכנה להתמסר כל החיים לתורה. אמר לו הרב לוינשטיין שלא תיגש לשידוך הזה. כלומר, מה רע? כל המעלות. אם היא מוכנה להתמסר, זאת אומרת שהיא חושבת שתורה זה משהו קשה, שצריכים להתמסר, זה יחזיק חודשיים. אם היא אומרת שהיא אוהבת תורה, בסדר גמור. אם היא רק מוכנה להתמסר, אז יש עוד כמה קושיות על הסיפור הזה, אבל לפחות ככה סיפור. אומרת הגמרא, הלכס, צורס איינס מותרס ואפילו איקרבו, ואפילו צורס איינס ואלו דתון שנמצאו, אומרת, מי שאויו. כי יוסו רובין אומר, אז יש הבדל בין מה אם כשהתחתן הוא ידע שאיינס או לא. יוסו רובין אומר, רבי יוחנן, אך הצורס ממנס ואך הצורס איינס ואך הצורס מרזי כושוסוי, כולם מוטורויז. טוני רב ביבי קמי דרב נחמן. שואל שלוש, שואל, אני חושב שנשאר פה, עד לפה. מוצאי שבת, בשמונה וחצי מיות השם. אני שוב מתנצל מאוד על האיחור. כל טוב. מה?